על זה הרפורמה. איימן עודה עמד עכשיו במלאה וקרא לציבור הערבי להצטרף בהמוניו למחאה נגד הרפורמה ובעד בגץ. עכשיו למה? כי בגץ הכשיר את היבה יזבק. מי זאת היבה יזבק? מחבלת. היא הדירה תמונות של מחבלים, היא הדירה את סמיל קונטר שרוצאת את הגולגולת של עינת הרן בת הארבע בנהריה. הגברת הזאת, גם כחול לבן וגם העבודה, הצביעו לפסול אותה בוועדת הבחירות. בג"ץ הפך את ההחלטה והכשיר אותה לכהן בכנסת ישראל. וכן, איימן עודה צודק, על זה הרפורמה.